פרשה השבוע, פרשת בלק. וירא בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגר מואב מפני העם מאוד, כי רב הוא. ויגר מואב מפני בני ישראל, ויאמר מואב אל זקני מדיין, עתה ילחכו הקהל את כל סביבותינו, כלחוך השור את ירק השדה. ובלק בן ציפור מלך למואב בעת ההיא. מה הלך מואב אצל מדיין? אלה שתי שונאים אחד של השני. מח שימם שתי הרשעים האלה, בלעם ובלק, שתי הברנשים האלה, בלעם בן בעור ובלק בן ציפור. והוא כתוב עליו בלעם בן בעור. ואחרי זה בהמשך הפרשה, שנחה עליו הרוח, נאום בלעם בנו בעור הוא נאום הגבר סתום השכל. רשע היה, שונא ישראל מובהק היה, ראש בתי הפעור היה. הרב רבנו הארי בעץ חיים שער למד ב' כותב שמשה רבנו עליו השלום היה כנגד הדעת העליון. זאת אומרת, בגוף הדזה יש מקום מאוד גבוה שהוא בדעת. יש את החוכמה, את הבינה, ויש למטה את הדעת. מחלוקת יש מה יהיה משיח צדקנו. אם הוא יהיה מעל הדעת, או שהוא יהיה כמו הדעת. יש רבנו יוסף חיים בספר שלו, איך קוראים לספר של הקבלה שלו? דעת ותבונה, בפרק י' ז', שם הוא מביא מחלוקת האם משיח ייקח זיהרה הילאה, האם משיח יותר ממשה, תראו שם המחלוקת, אבל משה היה במקום הכי גבוה, עד היום מה שמצינו, בדעת. עכשיו כנגד כל מדרגה, כנגדה יש את המדרגה של הקליפה, אפילו בתוך גוף התזה אנחנו מוצאים בערכים, נמצאים שיש שם גם קליפות שהם הינקו. אז הקליפה שכנגד משה רבנו, זה היה בלעם בן בעור, הוא הקליפה. והוא יכל היה, אם היה בוחר, להגיע למדרגה של משה, הוא היה כמו משה רבנו. תראה מה זה, איזה כוח היה לו. בכלל, כל הרשעים שמובאים בגמרא, בתורה, אם זה בלעם ואם זה פרעה, ואם כולם היו אחוזים במקומות מאוד גבוהים בקליפה. כולם היו מקובלים. האמן הרשע, אם הוא היה היום, היה בבא, פותח חצר, לובש לבן, נותן שם קמעות, מים קדושים, חוטים אדומים, היה מוכר, זה אמן. היה, כולם הם היו מקובלים, יודעים כל מה שקורה בגרמי השמיים. אתה רואה מה מרבנו הארי בדרושים שהוא כותב, אתה רואה שהוא כיוון עכשיו לדורמיטה שזה יושן, והסתלקו ממנו המוחים כדי לבנות את הנוקבה, ואז הוא אמר, עכשיו זה יושן, ישן, ישנו עם אחד, ישנו האלוה שלהם, עכשיו ההשגחה היא מצומצמת, בוא נקנו עכשיו. מאיפה הוא יודע? דורמיטה יודע, זה, מאיפה הוא יודע? מקובלים היו הרשעים האלה, כנגד הקליפות. זה בלעם הרשע, אם הוא היה זוכה, היה יכול להגיע למדרגה של משה רבנו, אם היה רוצה. זוהר חי, לאדמור מקמרנה, הוא כותב יותר מזה. הוא אומר שבלעם, אם היה רוצה, היה עובר את משה רבנו. למה? היה לו כזה כוח ועוצמות, יותר גדול זה מי שהיה בקליפה והיפך אותה לקדושה, יותר גדול ממי שכבר נמצא גם ככה בקדושה. למה מי שנמצא בקדושה הוא בקדושה, אבל אם הוא מהפך את הקליפה לקדושה, הוא מגיע יותר גבוה ממי שהיה בקדושה כבר. זה בלעם בן בעור הרשע, שונא ישראל. איפה ראינו ששונא ישראל? כבר כל שנה אני שואל אתכם את השאלה. אתה רואה בכל הפרשה, הוא נראה צדיק. הוא נראה צדיק, רק חזל בה הוא וכאילו מלכלכים עליו, כן, הסכנתי לך, מלמד שהיה עושה מעשה סדום עם האתון שלו, שונא ישראל, רוצה לקלל, והשם החליף לו את זה לברכות. איפה זה כתוב? תראו לי איפה כתוב מילה אחת רעה על הרשע הזה, איפה? עד רבה, אתה רואה? וישלח מלאכים אל בלעם בן בעור פטורה אשר על נהר ארץ בני עמו. אז הוא בא ומה הוא אומר לו? כלום יוכל לעבור את פי השם אלוקיי לעשות כדנה או גדולה? אני מה שהקדוש ברוך הוא אשר ישים בפי אותו ישמור לדבר. אתה רואה שאיזה חסידה קדישה ופרישה? אתה רואה איזה צדיק הוא? אז איפה, למה, איפה ניכר בפרשה שהוא היה רשע? איפה? אז איפה כתוב בפרשה שהוא היה רשע? איפה? הוא יכל... הרי איך אומר לו בלק? בלק, אשר ידעתי את אשר תברך מבורך ואשר טהור יואר. לא, אל תביא לנו את הרעלים האלה. תודה רבה. עכשיו, מה יצא מפה? יצא שאם הוא היה אומר לו את אשר תברך מבורך,
אתה מפחד, הרי למה מדיין הלך אצל מואב? מה התחברו שתי הברנשים האלה? אומרת הגמרא צדיק בית עמוד בית בבא קמא לא הלך עורב אצל זרזיר אלא מפני שהוא מינו, שנאמר כל עוף במינו ישכון, כל עורב במינו יתערב, הוא בן אדם בדום אלו. למה אתה התחברת עם הרשע הזה? למה? אתם שונאים אחד את השני. מקדם קדמתה מואב ומדיין היו אויבים. מה פתאום אתם מתחברים? למה? פחדו. אמרו יש לנו אויב משותף. איך אמרו בדרך הלצה? לא מאהבת מרדכי, אלא משנאת אמן. למה הלך אצלו אותו רשע? אמר, אוי ואבוי, יש לנו עכשיו את עם ישראל על הראש שלנו. היה, אם עכשיו צהל, נגיד, עכשיו יביס את כל צבא רוסיה. איזה יביס? אבל נגיד, יביס את כל צבא רוסיה. עכשיו, ייפול עליהם אימתה ופחד, תראה איזה צהל. עכשיו נגיד צהל יבוא הצבא של ההוא המשוגע מזה, איך קוראים לזה? אוקראינה, אוקראינה או הצד השני? קוריאה, המשוגע הוא, שעוד מעט סוף שלו מגיע. אז הוא, המשוגע הוא, יבוא צהל, יביס לו את כל הצבא. עכשיו איזה יביס לו? זה צבא של שוקולד. אבל נגיד שיביס לו, נגיד. הרי מי נלחם ביום הכיפורים אם לא קודשה בריחו? אתם יודעים איזה ניסים היה לוחמים שסיפרו חילונים ביום הכיפורים שהם ראו צבאות צבאות של צבא האויב ברחו חזרה? ותשאלו את הטייסים המצרים ואת האלה מהצד השני, תשאלו מה הם ראו, צבאות של, של, של חיילים באים נגדם ולא היה צבאות ולא היה שום דבר, אם לא השם ילחם לכם ואתם תחרישון. מה, טייסים סיפרו חילונים שהם ראו מלאכים יושבים על הכנפיים שלהם של הזה. חילונים ישבו על הכנפיים של המטוסים שלהם. אם לא ראו יד ענקית, לא מכירים את הסיפור הזה, שראו יד ענקית, מנוע דג'ווה. אל תעברו, בא גבול במצרים, ואז הם ברחו כולם כל עוד נפשם בם. מי עשה את זה? קהל, אני עשה את זה, עדה? מי עשה את זה? קיבל על עצמו יענית, ראה, כוחי ועוצם ידי? אוי ואבוי, אם לא השם נלחם לנו מזמן עזי בחרות הפעם בנו, עזי בחרות הפעם בלעונו. הנה, אתה רואה? אז בוא נגיד שצהל עכשיו הביס את כל צבא רוסיה שקם עלינו, וגם הצבא השני כולם קם עלינו. עכשיו צהל שהביס את כל זה, מה עכשיו צבא של הערבים האספסוף פה יעשו? ייפול עליהם אימתה ופחד. תראה צהל, איך הפיל את כל צבא רוסיה וכל קוריאה? צהל, עכשיו אנחנו, בכל שקט שיכולים עלינו. זה בדיוק מה שהיה כאן בפרשה הזאת. מה היה? בלעם ובלק, אלה כל אחד היו במקום אחר. זה מלך מואב, והשני מלך מדיין. אלה היו במקום אחר, שנאו אחד את השני, פתאום הם רואים את ישראל, זה היה צבא משה רבנו, הוא היה הרמטכ"ל. לא היה איזה אחד, שמנמן. היה רמטכ"ל, רמטכ"ל, משה רבנו, גדול, ענק, היה. במסכת שבת דף צדיק ב', הגמרא אומרת 10 אמות, 5 מטר היה משה רבנו. משה היה מצביא גדול, אבל היה חלש. איך הצליח להילחם? מה הוא ידע? היה לו עם המקל שלו, עשה... היה לו זה, מושקו. מה היה לו משה רבנו? מאיפה ידע? מה ידע? מלומדי מלחמה? איש חרבו על יריחו? מאיפה הם למדו? עבדים ממצרים, מבית העבדים יצאו. מאיפה יודעים טקטיקה מלחמתית? איך הם ניצחו? אם לא הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה עליהם והחרב הולכת והורגת לבד, הם לא יכולים. יש גמרא יומא דף עין א', אליכם אישים מקרא ודבריי לבני אדם. שואלת הגמרא, מי זה אישים? היית אומר אנשים, למה אישים? אלא אלה תלמידי חכמים שגופם רך כמו אישה, עושים מלחמה כמו איש. הרי תלמיד חכם, איפה יודע המלחמות? מי היה יוצא למלחמה? מאורחי המלחמה במסכת סוטה דף מ"ג, שהגמרא אומרת רק הצדיקים היו יוצאים למלחמה. איזה צדיקים? כיוון שסך בין תפילין של יד לראש לא יוצא למלחמה. מה זה סך? לא דיבר. מי מדבר? זה רשע. מה אתה מדבר? גורם ברכה שאינה צריכה? מי מדבר? סך השיח דעתו מתפילין של יד לראש, זה כבר לא נקרא צדיק ולא יוצא למלחמה. נו. עכשיו כל אלה שבאו, מה הם יודעים? רשי, תוספות, רש, ברן, ריף, ראש, רטבה, רצבה, יביע עומר, קרבות ארגמן, מה יודעים? יודעים ספר, מה יודעים? הנה, תראו, זה יכול לעשות מלחמה זה? אנחנו יכולים מלחמה? אין לנו שרירים, אין לנו חיל, לא בחיל ולא בכוח, ברוחי אמר השם. הם באו כולם מהצדקות שלהם, שכינה יושבת עליהם, והחרב נלחמת לבד.
השם ילחם לכם ואתם תחרישון. משה רבנו לא היה מצביא במלחמה, הוא לא היה רמטכ"ל מיומן בקרבות, אלא מה? שכינה שרתה עליו, השכינה נלחמה. אתה רואה שהוא היה בקיא בתפילה, אתה רואה כשהם נלחמו בעמלק במסכת ראש השנה כפתת, שהגמרא אומרת שמה שהוא היה מתפלל למעלה, אמר לו בחר לנו אנשים וצא לכם בעמלק, מחר אנוכי ניצם על ראש הגבעה ומטה אלוהים בידי, הלך והתפלל וניצחו במלחמה כיוון שהיה מרים את הידיים שלו והתפלל עליהם. אתה רואה שהכוח שלנו אל תראי תולעת יעקב זה בפה שלנו, מה אנחנו יודעים מלחמה? מי שיגיד צהל וכוחי ועוצם ידי, אוי ואבוי, בוטח בבני אדם, השם ישים אותו בידיים של בני אדם. בבא בתרא צדיק א' עמוד ב', האנמן דרחיץ בהון, דילה דילהון. מי שבוטח בבני אדם, השם שם אותו בידיים של בני אדם. האנמן דמודי להון, מי שמודה לרשעים, כולה הודי להון, כל מה שיש לו שייך לרשעים, ואם הוא לא רואה את זה, הוא יראה את זה. אתה בוטח בבני אדם? לא למדת מיוסף הצדיק שאמר כי אם זכרתני וזכרתני אותך ושמו אותי בבור גם גנוב גונפתי מארץ העברים ולא עשיתי מאומה כי שמו אותי כאן? ככה יוסף? בוטח בשוטה הזה, בשטיין הזה, מה הוא מבין בכלל השר המשקיעים? רד לייבל, בלו לייבל, אקס או, יודע להרבב משקעות, מה יודע זה השטיין? לא יודע שום דבר מהראש שלו זה. ובכל זאת אתה הולך עושה אצלו השתדלות, במקום שתרים מעיניי אלי הערים, מעין יבוא עזרים מעם השם, אני משאיר אותך עוד פעם, עוד שנתיים בבור. והיא מקץ שנתיים ימים מפרו חולם. כל החלום, כל השבע שנים הסבה, כל השבע שנים הרעב, הכל היה צריך לבוא לפני שבע שנים, לפני שנתיים. מה קרה? הכל נדחה? בוטח בבני אדם, ישים אותך בידיים, ולא זכר שר המשקים את יוסף וישכחהו. אם לא זכר, בטח ישכחהו, לא זכר שנה ראשונה, וישכחהו שנה שנייה. אנחנו בוטחים בבני אדם? משה רבנו, הוא ידע שהשכינה שורה עליו, הוא יוצא לקרב. הרי זה כל הנס של חנוכה. מה היה הנס שמה של חנוכה? הנס היה שניצחו המעטים את הרבים, הקדושים את הטמאים. מעטים היו יוחנן כהן גדול, מתתיה כהן גדול ובניו. 18 אנשים על צבא שלם. איך עשו את הכל? אם השם משרה את השכינה שלו על החרבות שלך, אתה לא נלחם. משה, אתה לא נלחם, מחזיק את החרב, יותר כבדה מהגמרא, אתה לא יכול. מחזיק את החרב, החרב פתאום מובילה אותך, פתאום ההוא מלמעלה, הוא לא שם לב בכלל, החרב הולכת, מוליכה אותו. הבנת, משה? איזה חרב? חרב, חרב של ה... חיל חימוש. איזה חיל? חיר. שמה, אתה פה. נו. יפה מאוד. אז אתה שואל, הרי פרו אומרת הגמרא במסכת מועד קטן י"ח שפרו היה גובה עמה. זאת אומרת, אני תמיד אומר זה בקבוק קוקה קולה, ואם זה עם כיפה זה עם הפקק, ככה זה היה. ומשה 5 מטר. עכשיו תציירו לכם מישהו 5 מטר מדבר עם מישהו בקבוק קוקה קולה. שלח את עמי. אני לא שולח, אני לא שולח. זה היה משהו כזה. זה היה צריך להיות משהו כזה. ובכל זאת הקדוש ברוך הוא אמר לו, מה הוא אמר? צב אל פרעה, כבד אותו, משום כבוד מלכות, תכבדו אותו. מה, משה היה עושה לו ככה היה מעיף אותו. רק מה? קדוש ברוך הוא למען רבות מופתי בארץ מצרים. גם אם פרעה היה ענק, קדוש ברוך הוא מה זה בשבילו? ראית מה הוא עשה לטיטוס בגמרא בגיטין דף נ"ז עמוד ב', הכניס לו למחיר שלו איזה יתוש אחד שהיה מנקר בראש שלו 7 שנים עד שפיצח לו את הגולגולת. תנא אמר רבי יהושע, הייתי שם כשהתפתחה לו הגולגולת וראיתי שם ציפור דרון משקל 2 ליטר ממה שנכנס היתוש. לקדוש ברוך הוא אין בעיה. אבל אתה רואה שאם עכשיו היה צבא הגנה לישראל, יעני שהיה כזה דבר, אבל אם היה והביס נגיד את הצבא הגדול של רוסיה, והביס מצד שני את הצבא של קוריאה, כל הערבים היו מתגמדים, מהפחד היו מתגמדים. זה מה שהיה כאן. משה רבנו ועם ישראל שהיו חלשים, לא היה להם טנקים ולא היה להם צוללות ולא היה להם רובים ולא אקדחים, כלום. אבל מה היה להם? קדוש ברוך הוא היה להם. והוא נלחם בשבילהם, והוא הביס את עוג ואת סיחון, שהם היו הצבאות הכי חזקות שהיו באותה העת. ומואב ומדיין תמיד אמרו לעצמם,
אם אלה היהודים יבואו אלינו, אנחנו הולכים לאוג וסיחון, משלמים להם והם מגנים עלינו. אבל עכשיו אוג וסיחון מתו, הלך, משה רבנו פחד ממנו. אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו, ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי. מה זה אל תראה אותו? תמיד אמרתי, הוא מפחד מהברית מילה שלו, כך כותב הזוהר. הרי הוא עשה ברית מילה אותו רשע. ואמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תראה אותו, אתה רואה את האות ברית מילה שלו? זה לא יגן עליו. למה? פגם בה. ומי שפוגם באות ברית קודש שלו, היא לא שומרת עליו. למה? הברית זה דוגמת מזוזה. אם המזוזה כשרה, מגנה על הבית מהמזיקים. לא כשרה, יאללה, סתרה אחרה, צרות, בעיות, שונא את החיים, שונא את אשתו, שונא את הילדים, מריבות. הכל זה בתוך הברית מילה. כמה אנשים באים אליי בבעיות שלום בית, דבר ראשון אני שואל אותו, תגיד אתה שומר את הברית? מוריד את הראש. מה אתה מוריד את הראש? איפה יראת שמיים שלך? מה אתה פוגם את העיניים שלך? מה אתה רואה אינטרנט? איפה אתה נכנס? אתה רוצה שיכנס שכינה לבית שלך ואתה הולך ופוגם את הברית? מה אתה לא מתבייש? ריבון העולמים אתה נשוי? איך אתה לא מתבייש? איפה אתה לא מסתכל? איפה אתה מסתכל? יבוא הקדוש ברוך הוא ביום הדין, עוד אחד רווק, עוד אנחנו במלחמות ודמעות שהוא ישמור את הברית. אתה נשוי? אתה לא מתבייש? איפה אתה מסתכל? אחרי זה אתה שואל אותי, למה אין לי שלום בית? אין שלום בית, רוח רעה בתוך הבית, סטרה אחרה בתוך הבית, שטן בתוך הבית. איך אומרת הגמרא סטה? דף י' ז', איש ואישה זכו, יש ביניהם קדושה, שכינה ביניהם בתוך הבית שלהם. נחת, הוא אוהב אותם, מסתדרים, פרנסה, ילדים, שמחת חיים, מתיקות של התורה, מתיקות של התפילה, הכל נחת, יישוב הדעת. יפגום את הברית שלו, סטרה אחרה בתוך הבית שלו. ועד שלא יעשה על זה תיקון, הוא לא ירפה ממנו הנחש. נו, אז מה אתה עושה? נשים אחרי זה שואלים שאלות, למה? שאלות על הקדוש ברוך הוא. תבדוק בציציות שלך, תראה איך אתה, אפילו לא צריך בציציות, קורה מבין העיניך תיטול, עד שאתה בודק בציציות שלך. רק זה נשאר לך כאילו, לבדוק. נו מה? אז זה אתה רואה שסיחון, הוא פגם את הברית מילה שלו. ויום הרד נונה אל משה, אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ואת ארצו ועשית לו כאשר עשית לסיחון מלך האמורי. אז עוג פגם בברית מילה שלו, לא שמרה עליו הברית מילה, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תראה אותו. אתה רואה את הברית מילה שלו? היא לא תגן עליו, הוא פוגם בה. כי בידך נתתי אותו ואת כל עמו ועשית לו כאשר עשית לסיחון, והוציאו, גמרו אותם. חיסלו אותו ואת כולם ברגע אחד. הגמרא אומרת, משה רבנו לקח עם המקל שלו, 5 מטר, הלך לקפיצה לרוחק, הלך, תקע את המקל שלו באדמה, וקפץ עם 2 ברכיים באוויר, ודחף אותו, את עוג, לאחורה, דחף את עוג לאחורה, והגיע משה רבנו עם 5 מטר, וקפיצה לגובה רק לקרסול שלו. תבינו איזה גודל. יש גמרא במסכת נידה, שגמרא אומרת שהיה איזה איל אחד, רץ בתוך איזה מערה, ואז הבינו שזה בכלל היה הירך של עוג מלך הבשן. רק הירך, זה לא היה מערה. אתה יודע, איזה ענקים הם היו? ענקים גדולים. עכשיו, בלעם הרשע ובלק פחדו. אמרו, עד היום סמכנו על עוג וסיחון, שאם יבואו ישראל עלינו, אנחנו משלמים והם מגנים עלינו. עכשיו מה נעשה? מיד אמר בלק, בוא נקרא לבלעם ונאחד כוחות. נכון? אני שונא אותו עם מחשימו, ובלעם גם מקלל אותו עם מחשימו, זה הבלק הננס הזה, שם רשעים ירכב, והוא מקלל אותו, רשעים הרי שונאים אחד את השני, אין אחווה. אחווה זה רק ישראל. אז מסונאים אחד את השני, אבל כדי שלא יבואו ישראל עלינו, נשתף כוחות וניפול עליהם. ולכן אמר, מה אמר? וישלח. ויער בלק בן ציפור את כל אשר עשה ישראל האמורי, ויגור מואב, אמר אוי ויזמיר, עכשיו מה יהיה עלינו? מיד שלח אל בלעם בן באור. עכשיו לא הבנתי, קוראים אותו בלעם בן באור, או קוראים אותו בלעם בנו באור? מי זה באור? אבא שלו או הבן שלו? בלעם בן באור, ואחרי זה הוא אומר, נאום בלעם בנו באור, הוא נאום הגבר סתום השכל, נאום שומע, אם ראל יודע דעת עליון חזה, שדאי חזה, ופל וגדוי עיניים. אז מה זה בלעם בנו באור? לפני זה אמרת בלעם בן באור. אלא מה? באור הרשע הזה היה ראש המסתינים, היה יותר רשע מהבן שלו. למה? לא נפל התפוח רחוק מהעץ. קטע מקטרגים זה הוא היה הקטר של הסטרה אחרה. והבאור הזה, אחרי שהוא מת, בלעם ידע שאבא שלו צריך לבוא לעולם.
איך הוא יביא את האבא לעולם? צריך גוף. הרי מה עשו הערב רב שבנו את העגל? גוף לסטרה אחרה. צריך לעשות גוף כדי להכניס שם את הנשמה שלו. וזה הרשע, הכניסו אותו בהתחלה בתוך העגל. לכן היה אומר העגל אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים חוץ מכבודו של הקדוש ברוך הוא. מתי זה היה? 17 בתמוז. זה דמות העגל אוכל עשב. רבנו ארי כותב, עשב ראשי תיבות 17 בתמוז. שהיה אוכל את הזה, כמו שהגמרא אומרת במסכת תענית דף כ"ט. חמישה דברים רעים הראו את אבותינו בי"ז בתמוז. פתחו תראו את כל הרשימה, הנה יום ראשון. כל הרשימה הזאת. אז ידע בלעם שאבא שלו בגיהנם מת בכף הקלה. איך אני מביא אותו עכשיו לעולם? התייחד עם אשתו המרשעת, שזה הנוקבה דקליפה, ומשך את הנשמה של אבא שלו בתוך הבן שלו. ולכן אתה מוצא שפעם אומרים בלעם בן באור, אבא שלו זה באור, ופעם כתוב בלעם בנו באור. למה? איך בנו באור? אלא זה הוא משך את הנשמה של אבא שלו בתוך הבן שלו, והביא אותו. הנה, ובלק בן ציפור, מלך למואב, בעת ההיא. מה זה בעת ההיא? לפני זה לא היה מלך. אלא מה זכה אותו רשע להיות המלך? אמרו, תראה, יתרו, כל המשפחה שלו התגיירו. יתרו התגייר, לא? אה? איפה אתם? התגייר או לא? התגייר! ויתרו ישב בלשכת הגזית. הבנים שלו ישבו בלשכת הגזית. אז זכה יתרו. אחד מהילדים שלו לא רצה להתגייר. אמר, מה? אנחנו נלך, נתגייר עכשיו להיות יהודים. אתה יודע מה זה 613 מצוות? למי יש כוח לזה? לך תניח תפילין, אל תדבר לשון הרע, אל תסתכל כאן, אל תשמע שם, אל תחשוב, הרהורי עבירה קשים מעבירה, אל תסתכל לא תטור, אל תדבר, אל תעשה, אל תאכל, תברך, תקנה, אל פן, ישמר איזה, למי יש כוח? עבדה בהפקרותה, ניחלה. אז מה עשו? מה עשו אותו אחד שלא רצה להתגייר? זה היה בלק בעצמו, לא רצה להתגייר. והוא הלך אותו רשע ובלק, והלך לארץ שלו, למואב. מדיין היה שם, הרי מי היה כהן מדיין? יתרו היה כהן מדיין. מי היה שם? בלק היה אחד מהילדים של יתרו, אחד מהצאצאים שלו. כך כותב הזוהר, בלק, דף קוף צדיק זין. והזוהר כותב שכיוון שראו שכל המשפחה שלו עלתה לגדולה והוא לא הלך להתגייר, אמרו זה אדם גדול, נעשה אותו מלך עלינו. ולכן כתוב, הוא בלק בן ציפור מלך למואב בעת האי. הוא לא היה מלך לפני, רק לא היה את מי להמליך. הכיסא היה פנוי, המנוי היה פנוי, העמידו אותו עליהם. אז זה אמר, מה זכה בלק שתיקרא הפרשה על שמו? למה נקראת הפרשה פרשת בלק? לכאורה היה צריך לקרוא לפרשה פרשת בלעם. למה? כי מי עושה את כל הבלגן? בלעם. בלק רק בונה מזבחות. אז למה נקרא פרשת בלק? מה אתם אומרים? אז מה, מבלעם לא יצא איזה משהו טוב? מי יצא משהו טוב? אז הטעם הוא לגנותו. הזוהר כותב בדף נ"ח, בזוהר פרשת נוח, דף ס"ג, כותב הזוהר, כשם שצדיק לעולם מזכירים אותו לשמו לטובה, רשע לעולם מזכירים אותו לרעה. ולכן הטעם שקראו לפרשה פרשת בלק, שכל פעם שנזכיר אותו נגיד יימח שמו. פרשת בלק יימח שמו. זה טוב להגיד ככה, פרשת בלק עם מחשימו. אז עכשיו את השם שלו מוחים, מקללים. אז לכן אמרו דווקא פרשת בלק. עוד, אתה רואה שבלק היה רשע גדול. אבל מה אמרנו על בלעם בתחילת השיעור? שבלעם הוא כנגד משה רבנו. אז אם היה בתורה פרשת משה, אז היה צריך להיות גם פרשת בלק, בלעם. כיוון שאין פרשת משה, אין פרשת בלעם. הבנתם את הסוגיה? ברור? יופי, ברוך השם. אז זה מה שצריך, לא לעשות תוכחות. הנה אני לפני פרשת קורח, אמרתי כמה צריך להיזהר מכל מיני רבנים שצריך להיזהר מהם, ודיברתי באופן כללי, על רבנים באופן כללי, אף פעם בלי שמות. בא אליי איזה מישהו בסוף הדרשה, אומר לי, מה? איך אתה יוצא על הרב פלוני? אמרתי לו, חס ושלום, על איזה רב אתה מדבר? לא יצאתי על אף רב. אני מדבר באופן כללי, שיש דברים מקולקלים, שאדם צריך לשים לב, איך הוא הולך. אמר לי, לא, הזכרת אותו רב פלוני. עכשיו, מה אני אמרתי? אני אמרתי שהוא, במקום שבע ברכות, עשה ברכות המילה.
עכשיו, אני אפילו לא יודע מי זה. מישהו בא אליי בסוף הדרשה ביזדים, אומר לי, אתה יודע, הייתי בחתונה, במקום שבע ברכות עשה ברכות המילה. אמרתי לו, השם ישמור, איך הגיע לזה? אומר לי, על שם הילדים שעתידים לצאת. אז הוא כבר עשה. אז אני אמרתי את זה בדרשה, אומר לי, איך אתה יוצא על רב פלוני? אפילו לא ידעתי שרב פלוני עשה את הטעות הזאת. אומר לי, איך אתה יוצא עליו? מה, אתם מנסים להכניס אותי לפוליטיקה? אני לא יוצא על אף רב. כל העדה כולם קדושים. מי שצריך לצאת על רבנים, אלה גדולי ישראל, הם יודעים על מי לצאת. אנחנו רק מאירים את הציבור. אומרים, יש דברים מקולקלים, תשימו לב אחרי מי אתם הולכים. למה אתה מכניס אותי עכשיו לפינות כאילו אני יוצא על איזה רב? חס ושלום, לא תהיה כזאת. ואני גם מי שתלמיד שלי ושומע את העצתי שלעולם לא יכניס לפה שלו שמות ועניינים. באופן כללי יש דברים מקולקלים, ותמיד היה מעולם גם רבנים מקולקלים, ויש שמות מקולקלים ויש דברים מקולקלים בעולם. אבל אנחנו לא ננקוט אף פעם בשמות, ולא יצאנו על אף אחד באופן ספציפי. באופן כללי הציבור צריך לדעת יש דברים מקולקלים. אבל שאנחנו נכניס לפה שלנו או לבית שלנו או ללשון שלנו איזה רבנים ונתחיל פוליטיקות, אס מי להזכיר. הרי זה כל הטעם שאמרתי בפרשת בלק, ויקח קורח בן יצהר. מה כתוב שם, אונקלוס מתרגם, והתפלג קורח, נהיה מפלגות. אז מי צריך את זה? אנחנו רוצים מפלגות? אנחנו רוצים כל העדה כולם קדושים ובתוכם אדוני. אנחנו רוצים לאחד, בשביל מה אני באתי? אני ישבתי בבית דין, אני שמעתי עדויות מהאנשים שראו אותו נוגע באי או עושה ככה או הולך, אני לא שמעתי, לא ראיתי, אין לי שום דבר, אין לי יד בזה. ולכן אני אומר, מי שתלמיד שלי ושומע לעצתי, לעולם לא ייכנס בתוך הפוליטיקה הזאת, לעולם לא יכניס לפה שלו שם של אף אחד. יש לך שאלה ספציפית על איזה רב, כדאי לשמוע, לא כדאי, מה אומרים? יש גדולי ישראל. לך לגדולי ישראל, לך לרב ירחי, תשאל אותו, לך לרב יעקב שכנזי, תשאל אותו, הרב ברוך שרגה, לך תשאל אותו, לך תשאל את הרב יצחק יוסף, אלה גדולי ישראל, יגידו לך, האם הרב הזה תקין או לא תקין, מה אומרים? אם תקין, תלך אחריו, ואם לא, אז לא, אבל אני לא גדולי ישראל, אני לא ישבתי בבית דין גבית העדויות, לכן צריך להיזהר, אף פעם לא להכניס את הפה שלך, תראה בלעם הרשע, איך הכניס את הפה שלו, בא לקלל את ישראל, בסוף השם הוריד אותו עד התאומות, ירד למטה, והזוהר כותב שכל העצמות שלו נהיו נחשים. הזוהר אומר שבאה מלכת שבא לשלמה המלך, ואמרה מלכת שבא לפני שלמה המלך, אמרה לו, אני רוצה לדעת איך תופסים את הנחשים האלה. אמר לה, איזה? אתה תראה בפרשה אחר כך מתות, כתוב שמה שבא פנחס, סיפרתי לכם את זה שנה שעברה, שבא פנחס רצה להילחם מול ישראל. למה? מה הוא עושה שמה בלעם? בלעם רצה להילחם עם ישראל. מה הוא עושה? בא לקחת את הכסף שלו מבלק. איזה כסף בא לקחת? נתתי לך עצה. בסוף הפרשה, לך ויעצך מה יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. לך תחתיר אותם בעריות. עכשיו, למה המשל דומה? ליתוש ולזבוב. זבוב, אם אין פצע פתוח, הוא לא יכול לעשות לך כלום. רק מעצבן. כל פעם אתה מעיף אותו, אבל לא יכול לעשות לך כלום זבוב. יתוש, אתה, גם אם אין פצע פתוח, הוא מזריק בך את הארס שלו, ושואב לך את הדם, וכשהוא שואב את הדם, הוא מוציא את הארס שלו, ואז אתה מגרד. הקדוש ברוך הוא השתבח שמו, הציל את עם ישראל מיתושים. לא יכולים לעשות לנו כלום. תראה מה רצה כל הפרשה לקלל אותנו ולא עשה לנו כלום. ראה שהם פתחיהם מכוונים זה כנגד זה, נסע את עיניו למדבר, רצה להראות, לקטרג את חטא העגל, כל משהו ניסה לא הצליח עלינו כלום. אבל מזבובים הוא לא הציל אותנו. למה? כל הפרשה לא הצליח לעשות לנו כלום. סוף הפרשה בא ואומר, לך תחתיר אותם בעריות. הנה בנות מואב, רוסיות. בוא תלך, גויות. משה, גויות, מה זה בלק? בנות לכו קצר, בלעם, בנות לכו ימיני. תלך, תחתיא אותם, ואיך יחתיא אותם? עריות. ויקרא אל העם לאכול לזבחי לאלוהיהם. מה אתם אוכלים? מה אכלתם על האש? שישליק שפודים, איזה השגחה? איזה השגחה? אבו עזיז? איזה השגחה? בהשגחת אבו נג'ם? כן, זה יופי, השם ירחם עליך, משה, השם ירחם עליך. אז זה, תראו פה, מנסה בכוח לשאוב אותי לפוליטיקה. אז מה נעשה? הלכו, אכלו, ויש לכם מן, נבלע באיברים, זה בדיוק הבעיה. הם, בנות מואב, היו יפות, סטרה אחרא יפה, סטרה אחרא היא קליפה יפה, באה סטרה יפות, באה יהודי לעבור איתה את העבירה, אומר לה, מה שלומך? אומרת,
אמרה, אומר לה, מה? צהל, אתה רוצה משהו? אמר לנו, בוודאי, אז למה באתי? אומרת, לא, אין בעיה, אני מוכנה. רק רגע, לפני שנכנסים לאוהל פה, לאילטון, תעשה טובה, יש כאן את העבודה זרה שלנו. תעשה עליה אשר יצר, זה נקרא שעבדת אותה, ונכנסים למלון. אמר לה, מה, זה עבודה זרה? איך עובדים אותה? אמרה, תלך הרגע, תעשה עליה אשר יצר. אמר לה, אבל אין לי אשר יצר. אנחנו אוכלים מן, והמן נבלע בעברים. אין לנו בכלל מותרות של הגוף. אמרו לו, אמרו בנות מואב, אין בעיה. פתחו מנגלים, שחטו, עשו על האש, ויוכל העם מזבחי אלוהיהן. למה אכלו מהזבחים? כי רק המן היה נבלע באיברים, אבל המותרות שהיו אוכלים מדברים אחרים, היה להם מותרות לגוף. לכן הם אכלו בדווקא את הזבחי אלוהיהן, היה להם אשר יצר, ועשו אותו על פעור. בלטינית, ספרדית, פעור זה הכי גרוע. אסטולה פעור. זה הכי גרוע שיש. זה העבודה זרה הכי מטונפת וגרועה. הגמרא בסנהדרין אומרת שהיה איזה אחד שלא מצא במה לנגב חוץ מהכבוד, לקח את הפסל של פעור וניגב באף שלו את הזה, הרימו אותו ואמרו, אתה כומר שלנו, אתה עבדת את העבודה זרה הזאת הכי יפה מכולם. זה פעור, המליכו עליהם את פעור. עושים מצעדים, עשו. מצעדי הפעור. לא משנה שגם אם היה שם 100,000, אז התשקורת 250,000. תרימו, תרימו. לא משנה, בלוויה של הרב עובדיה שהיה כמעט מיליון, 700, אולי בקושי. למה אתם מורידים? כשיש אצל הקלי, אתם מרימים את המספרים. כשיש אצל הקדושה, מורידים את המספרים. הם בעצמם שם הפעור. מה יש לנו? עוד מעט יבוא משיח צדקנו, כל הערב רב לגיהנם. את כולם הוא באבל פיו ממית רשע. ככה זה, את כולם ייקח אותם, ישלח אותם. לכן היה בלעם בן באור, נתן העצה לבלק, אמר לו, תשמע, מיתושים השם הציל אותם. כל עוד אדם צדיק לא יעשו לו כלום. גם כי ילך בגי צלמוות לא עיררה. למה אתה עימדי? אני שלם. אני עבד שלך שלם. לא חוטא בעיניים, לא חוטא בלשון, לא חוטא באוזניים. אף אחד לא יכול לעשות לי כלום. אבל רק חטאת, כאילו חתכת בעצמך חתך, עכשיו הזבובים יכולים לבוא להינק. זה בדיוק מה שהיה פה, זה המוסר של כל הפרשה. כל הפרשה מנסה לקלל אותם, לא מצליח. סוף הפרשה כן מצליח, ואיפלו 24,000. למה? למה? עשו עבירה, הלכו אל בנות מואב, כאילו חתכו את עצמם, בא ינק מעם הזבוב, זה הבלעם הרשע, קילל אותם, 24,000 מתו. על מה? הלכו לבנות מואב. אלה, איך אומר הזוהר פרשת ויתחנן דף רש עין? כמעט לא אשמים ישראל. מי מואב גרם להם להיות רודפי זימה. יש מים, שאדם שותה מים, נהיה רודף זימה. יש ארץ, אוויר אתה נושם, נהיה רודף זימה. כמו מצרים, ערוות הארץ באתם לגלות. למה כל פעם זאת הממזרתה, יש את פוטיפר, מנסה להפיל את יוסף? למה? מצרים נהיה שם זימה. למה משבחים את יוסף? בן 17, רווק, יפה תואר, נמצא עם אישה בבית שרוצה אותו ומשדלת אותו, והיא כדברה אליו יום יום, כל יום, ולא חטא. ובמצרים, שהאוויר שם, כולם רודפי זימה מהאוויר, במצרים, לא סתם קראו אותה ערוות הארץ, באתם לגלות. לכן אומרת הגמרא במסכת יומא בדף פ"ו עמוד א', יחידה מבעל תשובה, אותו מקום, אותה אישה, אותו הפרק. למה אותו מקום? תחזור בתשובה בירושלים שהאוויר שלה מחכים, תחזור בתשובה לפני שאתה עולה לירושלים, שמה, במקום של הזימה, במקום שאתה נושם את האוויר, שמה תחזור בתשובה. אותו מקום, אותו פרק, מה זה אותו פרק? היית בן 20 חטאת, אל תבוא עכשיו, אתה בן 90, אני עכשיו חוזר בתשובה. איזה בג'פטו, עכשיו אתה חוזר בתשובה? מה אתה יכול עכשיו לעשות בגיל 90? האמת, היום אנשים יכולים גם בגיל 90. יש סממנים, הכל עובד, אין בעיה. אבל ברעיון הכללי, אותו פרק, אותו אישה, אותו מקום. מה זה אותה אישה? שלא חטאת עם איזה אחת בנות מואב, תבוא אליך איזה פטמה אחת ככה, שיש לה מרפסות לא חוקיות, מתגלח וזה, ואתה תבוא, לא, אני חזרתי בתשובה. עליה אתה חזרת בתשובה? גם אני חזרתי בתשובה עליה. איזה חזרת בתשובה? צריך שיהיה חזרה בתשובה אמיתית, אותו פרק, אותו מקום, אותה אישה. לכן כשבא בלעם הרשע לקחת את השכר שלו על העצה,
עכשיו אתה הולך לאורך דין, אתה לא משלם לו את הזמן שלו? אה? הולך לאורך דין, משלם. אמר לי איזה אחד, אני מתייעץ עם עורך דין, $2,000 לשעה הוא לוקח לי. $2,000. אמרתי לו, מה זה? הוא אומר לי, זה עורך דין מקומבן, ידוע, הוא מוכר, הוא זמן שלו, זמן. אמרתי לו, $2,000 לשעה? הוא אומר לי, גם בטלפון עוד אני מדבר איתו. $2,000 לשעה הוא משלם לו. עכשיו אתה בא לעורך דין, נוטל ממנו עצה, לא משלם? משלם. בלעם, בסוף הפרשה, נתן לבלק עצה. איזה? לך ועצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים, תחתי אותו בעריות. למה אומרת הגמרא יהודה א' עמוד ב' חגיגה, גזל ועריות נפשו של אדם מחמדתנו מתאווה להם. אדם מתאווה לעריות מאוד. אפילו בשעת אנינותו, אבא שלו מת, ופה נכנסת אישה, היא פה ליטה ואבא שלו מת בחדר השני. זה לא אני, זה גמרא בקידוש עם דף פי. הגמרא אומרת, מה התעונן אדם חי, גבר על חטאיו, מלמד, מה התעונן לשון עונן, שאפילו בשעת אנינותו של אדם יצר הרע מתגבר עליו. אבא שלך בחדר ליד, ונכנסה פה אישה, היא פה ליטה. למה? גבר על חטאיו, מה התעונן אפילו בשעת אנינותו? ואין צריך לומר בשעת הלוויה, כמו שמוכח מהגמרא סוכה, נ"ב עמוד א', שהגמרא אומרת שם ספדה הארץ משפחות, ומה בשעת לוויה? גברים לבד, נשים לבד, שלא בשעת לוויה על אחת כמה וכמה, אז אתה רואה שגם בשעת לוויה, גם בשעת אנינות, יצר הרע של עריות עז. קשה מאוד לשמור על הקדושה, יא הקדשה, איפה הקדושה של הבן אדם? היא בעיניים. נראה אותך שומר על העיניים שלך, אתה תיקרא קדוש. מי נקרא קדוש? מישהו רק אומר דפים? מה זה להגיד דפים? מישהו אומר דברי תורה? יש הרבה יודעים לדבר יפה. מה זה קדוש? שומר על העיניים שלו. איך הרב חידה אומר שמי שרואה אישה ברחוב, וזה בדיוק מה שהוא אוהב, והוא מפחד שיצא ממנו טיפות, אז הסתכל צד שני ועירק. בלי, לא ליד אנשים, שלא יחילו לשם. ואז הוא אומר, כיוון שירק מברית המאור, לא ירק מברית הקדישה. כיוון שירק מברית הלשון, לא ירק מברית המאור. יש בזה מעלה. אני אמרתי את זה במיאמי לאנשים שמה, פתאום אני רואה את כולם, טו-טו-טו-טו-טו-טו-טו, מכל הכיוונים שמה. למה? יש את פוטיפר מסתובבת ברחובות שם, מחפשת קורבנות. אז אתה תראה, שמור על העיניים שלך, ומרן החידה, גם הוא כותב, שאם ראית משהו, וזה בדיוק מה שאתה רוצה, ואתה שובר את עצמך, ומבקש באותה שעה משאלה, סגולה שתתקיים, כי כפית את היצר הרע שלך. הנה תראה, בסוף הפרשה, בא אותו רשע לבקש את להחטיא את ישראל בעריות. וישב ישראל בשיטין, ויחל העם לזנות אל בנות מואב. העם רבי שמעון, ויחל העם לזנות אל בנות מואב, כמו ויחל נוח איש האדמה. מה כתוב אצל נוח ויחל? בהתחלת הפרשה, איך כתוב אצלו? אלה תולדות נוח. נוח, איש צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. איש צדיק תמים, צדיק תמים. בהמשך הפרשה, ויחל נוח, נהיה חולין. בתחילת הפרשה, איש צדיק תמים. איך הוא ירד מאיגרא רמא לבירא עמיקתא? איך ירד נהיה חולין? איך ירד? הביא את הקדושה שלו, שארור כנען עבד עבדים יהיה לאחיו, מתחיל לקלל אותו. ירד. אותו דבר, ישראל היו קדושים, ויחל העם לזנות אל בנות מואב, התחללו, התרוקן הקדושה שלהם, איבדו את הכל. יש מאבד עולמו בשעה אחת, זוהר פיקודי רש סמך ב', שאדם ייזהר לא לאבד את העולם הבא שלו ברגע אחד. אם הגמרא אומרת במסכת עבודה זרה, דף י' ז' י' ח', דף י' ז' י' ח', יש קונה עולמו בשעה אחת, תדע שחייב להיות כנגד זה בקליפה, יש מאבד עולמו בשעה אחת. ויש כאלה מאבדים את כל העולם הבא שלהם ברגע אחד. כמו מה? כמו הבעל הגויה. אם הוא לא יעשה תשובה, איבד הכל. כמו מה? כמו מי שכועס. והיה לו כלים ושבר אותם. דף ק"ה במסכת שבת. לא יהיה בך אל זר, איזה הוא אל זר בגופו של אדם, הרבי שמעון בן אלעזר, זה יצר הרע שהוא בגופו של אדם נקרא אל זר, שכל מי שלוקח כלים ושובר אותם בחמתו וקורע כסותו, או מפזר מעותיו. הילדים צועקים, אבא, אבא, תן לי כסף, אבא, תן לי כסף, מספיק, לוקח את זה, זורק. כל הזוהר כותב שכל הכסף שהוא פיזר, תקרובת לסמך מם. הכל. ואם הוא התעצבן, לקח, התעצבן, הצבנה אותו אשתו. אמר לה, די כבר, לקח את הכוס, טלק, שבר אותה, אותו רגע, כותב רבנו ארי, הנשמה שלו מסתלקת ממנו,
למה? טרף נשמתו, זה מה שנקרא טורף נפשו באפו, עשה אותה טרפה. טורף נשמתו באפו, טרף אותה, הנשמה שלו יוצאת ממנו, בנשמה הזאת יש את כל התורה שלו, את כל הקדושה שלו, את כל הצדקות, התפילין, השופרות שהוא שמע, הצומות שהוא התענה, הכל בנשמה הזאת, הכל יצא ממנו, ועכשיו מקבל נפש מהסטרה אחרה. ועכשיו הכל נמחק לו, כל הזכויות שלו, הכל נמחק. לכן מתפללים, אל תביאני לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, שאני לא אתעצבן. ברגע אחד מאבד את הכל בכעס אחד. אבל הוא כותב שם שאם חזר בתשובה יכול להחזיר את הכל. אבל זה צריך להיות תשובה, ויחידה מבעל תשובה, אותו מקום, אותו פרק, אותם עצבים. שלא עכשיו ולא יתעצבן, שפעם הבאה יביאו לו את אותו ניסיון והוא לא יכעס, זה נקרא בעל תשובה. איך כותב הרמב״ם, עד שיעיד עליו יודע תעלומות. לכן תראה, אשרנו מה טוב חלקנו, שאנחנו לומדים תורה, שהתורה הזאת היא התקווה שלנו, היא הנחמה שלנו, היא מלמדת אותנו מה לעשות ולא לעשות, הדרך אשר ילכון המעשה אשר יעשון. כמה אנחנו צריכים למלא בתי כנסיות ובתי מדרשות, למלא את הזמן שלנו בתורה, להידבק בקדושה, להידבק בחכמים האמיתיים, ולא לדבר לשון הרע, ולא להסתכל איפה שלא צריך, ולשמור על הקדושה שלא תתחלל מאיתנו. מי שרוצה את הספרים שלנו והדיסקים נמצא אצל אהרון בחוץ, קדוש ברוך הוא יגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא לזכור, צריך לבחר חריבה להם תורה ומצוות שמרן ונחפץ עמה צדקו, יגדיל תורה ויאדיר.